ונאמר שבת שלום לך, אילון לוי, עד השבוע חבר בכיר במטה ההסברה הישראלי כלפי חוץ, למעשה סוג של הפנים שלנו בעולם, ראיון טלוויזיוני ראשון. שבת שלום. שבת שלום. מאז שהושעת, התפוטרת, מה קרה? מילה מעניינת. אחרי ששמעתי פה אצלכם... דיווח של דפנה ליאל. דיווח של ירון שעל כוונות להדיח אותי. מי שלא הגיעה הודעה חדשה אחרי שהושעתי, החלטתי שאני לוקח את צוות המתנדבים שעובדים איתי מתחילת המלחמה, ומקימים יוזמת הסברה עצמאית בתמיכת משרד התפוצות והתורמים. אבל עוד לפני כן היה איזה ציוץ שלך שם, לגבי המנהיגים בבריטניה שהביא את הטענה הזאת. כן, לפני מספר שבועות קיבלתי שיחת טלפון ממושיק אביב, ראש מערך ההסברה, אומר שהתקבלה תלונה כלשהי מהבריטים בעקבות ציוץ שכתבתי לשר החוץ הבריטי דיוויד קמרון. האמת, הופתעתי כי זו לא הפעם הראשונה שאני באינטראקציה בטוויטר. אבל לא טעית במילים שלך שם? בציוץ הזה? אם הציוץ הוביל להשייה, אז כנראה שזו הייתה טעות. לא, מבחינתך לא הרגשת שעשית צעד אחד יותר מדי? עובדה שאם הושעתי, אז זה היה צעד אחד יותר מדי. מה שאני אמרתי זה באמת היה אמת. השקפה של המדיניות הישראלית, שבאמת אין מגבלות קיבולת במעברים, ואם רוצים לשלוח יותר סיוע, אנחנו נאפשר לזה להיכנס. אני יכול לקבל, אולי הייתה פה הפרה הקלה של הפרוטוקול הדיפלומטי, שדובר בכל זאת לא אמור לענות בטוויטר לשר חוץ. אם זה המצב, אני מתנצל, אבל אני אדגיש שמאז שיחת הטלפון, אני לא ראיתי את המכתב שהתקבל מהבריטים, אז אני לא מודע באמת למהות התלונה נגדי. תכף נדבר עוד על למה בעצם הושעת, והאם יש אנשים מאחורה שקשורים לזה. עד כמה המצב שלנו בעולם רע? קטסטרופלי. המצב קטסטרופלי. הנה, היום איבדנו את ארצות הברית, שכאשר נשיא ארצות הברית אומר שהוא רוצה הפסקת אש מיידית ולוחץ על ראש הממשלה, בעצם מטיל עליו את האשמה על עצם זה שאין עדיין עסקת חטופים. עזה לנו האשראי, אפילו התומכים הכי טובים שלנו, שאומרים בתיאוריה יש לישראל זכות ללכת אחרי החמאס, מסתכלים 6 חודשים אחרי המלחמה, 10,000 הרוגים, וזה כבר הפך ליותר ממטרד. רוצים שהבעיה תיעלם. יש לנו עוד כמה שאלות אליך, אילון, הפסקה של דקה קצרה, ונשאל אותך גם האם שרה נתניהו לפי הדיווחים קשורה לעניין הזה מאחורי ההשעיה וגם הדברים האלה. כן, חזרנו אליך, אילון לוי, אחד הדוברים שלנו לשעבר. תשמע, לפני חצי שנה כל העולם היה איתנו, איך בתוך חצי שנה הכל התהפך? אני לא חושב שזה נכון להגיד שכל העולם היה איתנו. אם כל העולם היה איתנו, היינו רואים החלטה במועצת הביטחון של האו"ם. יחסית למצב שאנחנו מורגלים בו. יחסית, ואולי הפעם הראשונה בהיסטוריה. ארצות הברית כמובן. נכון, אולי אפילו הפעם הראשונה בהיסטוריה שבריטניה אומרת שהיא רוצה שאנחנו ננצח במלחמה. אבל מאז עברו 6 חודשים, הרס רב בתוך עזה, 10,000 הרוגים, ואנחנו מול מכונת פרופגנדה משומנת, שגם אם מדינת ישראל הייתה מקימה פה את המערך הכי מדהים בעולם, ואני חייב להגיד באמת, לציין לקולגות שלי, שהפעם ישראל נלחמה בקרב ההסברתי בצורה הרבה יותר יעילה מאשר בקרבות קודמים. זה לא מספיק. אבל עדיין זה עדיין דוד נגד גוליית בעולם, והסיכויים תמיד היו נגדנו. דפנה, ואת חשפת כאן במערכת, מהדורה את הסיבה להשעיה של אילון. כן, זה התחיל הרבה קודם להשעיה. השעיה היא סוף הסיפור. אנחנו מדברים על כך שכמה שבועות אחרי שאילון לוי באמת כבר מסומן ככוכב הגדול של ההסברה הישראלית, מתברר ללשכת ראש הממשלה ולרעייתו של ראש הממשלה שרה נתניהו, עד כמה הוא היה פעיל באותה מחאה של קפלן, תמונות שלו, אגב עדיין ברשת, לא הסיר אותם גם אחרי שנכנס לתפקיד המסבירן הלאומי, ומתחילה מסכת לחצים כבדה ביותר על אנשי המערך ההסברה הלאומי להזיז את אילון לוי מתפקידו. שמו לו רגליים כמעט בכל דבר אפשרי בשלב הראשון, צמצמו לו את ההופעות. ואותה תקלה שדיברתם עליה, הציוץ שהיה נגד לבריטים, הוא פשוט תקלה שנוצלה כדי לסיים. אז האם אתה מאשר את הדיווח הזה של דפנה? אני לא מטיל ספק לרגע במקורות של דפנה בדיווחים שלה. אני חייב להגיד ש... לי אף אחד לא אמר כלום במשרד ראש הממשלה או במערך ההסברה, והאמת שזה הפתיע אותי. זה הפתיע אותי כי כשדפנה דיווחה את הדיווח הזה על אשת ראש הממשלה, זה היה כבר שבועות אחרי שכבר התראיינתי ודיברתי על ההפגנות, ואמרתי שהייתה ישראל של לפני השבעה באוקטובר, אחרי השבעה באוקטובר. אתה חושב שההשעיה שלך קשורה לפעילות שלך בהפגנות לפני כן? אני לא יודע להגיד. למה יש לי תחושה שאתה כן יודע להגיד? כי אני לא יודע להגיד.
תשמע, כשהיה הדיווח הזה של דפנה, לא נפלתי מהכיסא, ולא נפלתי הכיסא, כי כן הגיעו אליי פה ושם, אמרו, שמע, תדע שיש אי-סביעות רצון בלשכה של ראש הממשלה, אבל זה לא הגיע ממקור רשמי, לא הגיע, אז לא ידעתי עד כמה לייחס לזה חשיבות ואמינות, אבל אני לרגע לא מטיל ספק בדיווחים של דפנה, כי את כתבת מעולה. לא, אבל גם בנסיעות לחול, דרישות למימון עצמי, דברים מהסוג הזה, זאת אומרת, פשוט החליטו שהוא לא יהיה הפנים של מדינת ישראל בגלל הקשר שלו לקפלן. בוא נאמר, היעד סומן, ואחרי זה כבר מצאו את הדרך להגיד. אילון, אתה נשאר איתנו, תכף נדבר איתך גם על הרעיון המביך של השר ניר ברקת בתקשורת האמריקאית. הפסקה קצרה. אילון לוי, איש ההסברה שלנו, אני לא יודע, כל זה לשעבר, לשעתיד. לא, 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 עדיין, אני ממשיך. עדיין, לא בתפקיד ההוא. להתראיין, לא, אבל ממשיך בכל זאת להתראיין. שלשום התעוררתי בשלוש לפנות בוקר להתראיין אצל קריס קוומו בניוז ניישן, העבודה נמשכת. אז השאלה שלי אליך, ראש הממשלה רק לפני שבוע, שבועיים, אומר, אני לא מצליח למצוא אנשים שיודעים לחבר שני משפטים באנגלית. איך זה קורה? קודם כל, עובדה שזה לא נכון, ואני חושב שראש הממשלה גם הוציא אחר כך עברה ואמר שדבריו הוצאו מהקשרם. עובדה ש... ואני אקח את זה בעצם גם כהזדמנות לפרגן לקולגות שלי, למרק רגב, לטל היינריך, לאבי היימן, לאופיר פארק, יועץ של ראש הממשלה, לדוברים של דוץ, לפיטר לרנר ויונתן קונריקו, שהצליחו לעשות ביממה יותר רעיונות מאשר אני הצלחתי בשבוע. יש דוברים, והסברה במלחמה הזאת בהחלט... בואו נשמע את דעתך המקצועית על העניין הזה, כי גם בעולם לא ממש מצליחים להבין את ההתנהלות של ממשלות נתניהו לאורך השנים. מול חמאס, הנה קטע מראיון אתמול של ג'ו סקרברו עם השר ברקת ב-MSNBC. Why did Benjamin Netanyahu send the head of Mossad to Doha 3 weeks before the worst attack on Jews since the Holocaust and told Qatar to continue funding Hamas? I think if anything, October 7 shattered that concept. And it's my understanding... But you just said you always knew there were Nazis. I always knew there were Nazis. I would never give. Qatar is a wolf in sheep's clothes. And they're buying their way in. No. I must correct you. Benjamin Please. Netanyahu was asked by the leaders of Qatar, Do you want us, Qatar, to give money to Hamas? This was in September. And Netanyahu's representative said, yes, of course, you're feeding that wolf and you're telling that wolf to feed the Nazis in Gaza. כן, אלון, איך עונים על השאלה הזאת, שגם אנחנו שאלנו עוד לפני כן כאן באולפן כל הזמן, למה מעבירים מיליונים לחמאס? איך אפשר, מה היית עונה לשאלה כזאת? תראה, בלי להיכנס לפוליטיקות של מזוודות הכסף, אני גם לא בטוח שהשאלה היא לגמרי הוגנת. זאת אומרת, הוא שואל, אתם חשבתם שהחמאס הם נאצים, אז למה לא יצאתם והדחתם אותם לפני? אבל אם ישראל הייתה, בתור מגידי עתידות, יודעים מה החמאס הולך לעשות בשבעה באוקטובר, ויוצאת במבצע פתע כדי להפיל את החמאס, כי ידענו מה הולך לקרות, אותם כלי התקשורת היו תוקפים אותנו על אגרסיביות ועל תוקפניות. כן, אבל יש גם דרך ביניים. לשאת ולתת עם הרשות ולא לחזק את החמאס. אני חושב שמה שאני הייתי אומר לפחות, אם אני שם את הכובע הסברתי, כן. להסביר שברגע שהחמאס תפס את השלטון בעזה, היו בעצם שתי אופציות, או לנסות להפיל את החמאס, או למצוא דרך, קשה ככל שהיא, לנסות לחיות לצד החמאס. יכול להיות שזו הייתה טעות, והיינו צריכים מזמן. יש עוד אופציה, תנציאל... להגיד שטעינו. טנציו לה... בהחלט, לא אין... בהחלט, וגם כמו שהשר ברקת אמר, מצד אחד אתה... שבא באוקטובר שברת קונצפציה. אילון, מצד אחד אתה מפרגן לחברים שלך בהסברה, מצד אחד שני אתה אומר זה קטסטרופה. אז תן ציון להסברה הישראלית כרגע. אני חושב שהמאבק ההסברתי הרבה יותר חזק מבמלחמות קודמות. אני חושב שהעבודה שעשו במערך ההסברה לתכלל בין כל הגורמים, אני חושב שהדוברים של משרד החוץ ושל דובר צה"ל והקולגות שלי, שבשיא של המלחמה עשינו אולי ביחד 30 רעיונות ביום, נתנו פייט, אבל כן, המצב שלנו בדעת הקהל העולמי קטסטרופלי, 6 חודשים אחרי המלחמה. כן, אז אלון, בשם עם ישראל, אם יורשה לי להגיד לך תודה על מה שאתה עושה. תודה רבה, ואני אגיד גם שאני אמשיך עם היוזמה העצמאית שהקמתי בתמיכת משרד התפוצות, כן. השר שיקלי שם הזה כסף, אל נגד תרומות שאנחנו מגייסים מהתפוצות, באמת שותפות בין מדינת ישראל לתפוצות. אז עברת...